אוקיי, ברוכים הבאים. היום יום רביעי, ה-17 למרץ. אנחנו ממשיכים בספר חמדה גנוזה של הרב דוד שלוש, בעמוד רע"ד, נדבר על כללי הפסיקה. כך הוא אומר, כללי ההלכות, כן, נקבעו לפי הכלל שבמחלוקת של רב ותלמיד, עד הבאי ורבה, פסקו כמו הרב. במחלוקת של שני תלמידים חכמים, פסקו כמו המחודד יותר. הוא מביא דוגמאות, רבי יוסייני מוקועימו, רבי אליעזר בן יעקב משנתוקה ונקי, או כמו המומחה יותר בשטח הלכתי מסוים, או כמו מי שמאוחר יותר בזמן, משום שראה דברי הראשונים שלפניו, כגון רב ורבי יוחנן, אף על פי שרב היה התנא ופליג, ורבי יוחנן היה כותב לרב לקדם רבנו שבבבל, ועבר לשמואל אלירא בבבל, אף על פי כן פסקו כרבי יוחנן, משום דרבי יוחנן בתרא. כלומר, כשיש חכם מאוחר בזמן, פוסקים כמותו אפילו נגד חכם שגדול ממנו. אבל אומר אפשר, משום שרבי יוחנן חיבר התלמוד הירושלמי, שבו כינס דעותיהם של כל חכמי ארץ ישראל. וכן כתבו התוספות, בכל מקום שהרב והתלמיד חולקים הלכה כדברי הרב, והמוראים ראשונים עד הבאי ורבה. ומכאן ואילך פסקינן כבתראה, לפי שדקדקו יותר מהראשונים להעמיד ההלכה על בוריה עד כאן. כלומר, הוא מסביר את דבריהם, כי רבינה ורב אשי, מסדרי התלמוד, היו תלמידי אביי ורבה, ומהם למדו דברי כל חכמי המוראים וסברותיהם. כיוון שכל דברי המוראים היו ערוכים לפני רבותיהם, קבעו שמרבותיהם והלאה הלכה כתלמיד במקום הרב. וכן מרבינה ורב אשי והלאה פוסקים כתלמיד במקום הרב. משום שהחכמים היו עוסקים באספת ההלכות וסידורם בתלמוד, חקרו ודרשו בדבר, כדי להעמיד ההלכה על בוריה ולסכמה. כי סיום חתימת התלמוד נמשך עד דור ראשון לרבנן סבוראי. ומה שכתבו מכאן ואילך פסקן כבתראי נראה דלאו דווקא וכוונתם כתלמיד במקום הרב. בקיצור, מה שהוא אמר כאן, עד שלב מסוים, עד הבאי ורבה, אם הרב והתלמיד נחלקו, הולכים לפי הרב. כי ההנחה היא שהרב והתלמיד נמצאים באותו מישור זמן ומדברים אחד עם השני, והרב יודע יותר מהתלמיד. אבל מהבאי ורבה ואילך, אנחנו נמצאים במצב של אספה של שלב, כן, שכבה על שכבה, ולכן התלמיד יודע את דברי הרב, אבל הוא גם יודע עובדות חדשות שהרב לא היה מודע להם, ולכן הוא הלכה כמו התלמיד. והוא אומר, כשאומרים פוסקים כאחרונים, לאו דווקא, כוונתם כתלמיד במקום הרב. לא הכוונה דווקא למישהו מאוחר בזמן, אלא למישהו באותו שלשלת של מסירה, הרב והתלמיד, אז הולכים לפי התלמיד. כי התוספות עצמם כתבו, דהלכה כרב ששת, משום דהו בתראת פה מרב חסדה, ורב ששת היה לפני הבאי ורבה, ויש עוד חילוקי דינים בזה. טוב, אני בעזרת השם, אני עובד עכשיו על לכתוב את הכל בצורה מסודרת, מסוכמת, כל הכלים שהוא נותן, אבל הוא מביא כמה חילוקי דינים בזה, ואומר, בעקבות כללים אלו שקבעו המוראים, הלכו הפוסקים, וקבעו שכשיש מחלוקת בין שני התלמודים, הולכים אחר הבבלי. כן? לפי שהתלמוד הבבלי נחתם אחר הירושלמי בכמו 100 שנה, ובאותן 100 שנה נגלו הרבה טעמים לחכמי בבל, והרבו המסע ומתן שמבבל. עכשיו, זה בעיה. למרות שהפוסקים קבעו כך, דיברנו על זה שהסיבה שהתלמוד ירושלמי נדחה הצידה, זה היה מחלוקת פוליטית בין חכמי בבל לחכמי ארץ ישראל. חכמי בבל ובראשם פלטוי בן בבוי יצאו במסע תעמולה נגד תורת ארץ ישראל, ודחו אותה הצידה. כי למעשה, אין סיבה שנלך אחר התלמוד הבבלי דווקא. למרות שהוא אומר, נגלו הרבה טעמים לחכמי בבל, לא מוכרח שנגלו להם טעמים, אלא הם הלכו בכיוון שונה, פיתחו את ההלכה בדרך שלהם, וגם הוא אומר עוד שכל המורים שהוא בארץ ישראל נזכרים בו, ורבי יוחנן שחתם התלמוד ירושלמי, כמו שהוא הזכיר קודם, היה כותב לרב, לא קדם רבנו, ואמר לי שמואל, עיד לי רב בבבל. רבי יוחנן החשיב, שהיה בארץ ישראל, החשיב את רב שהיה בבבל כרבו, אבל זה שמזכירים את כל האמוראים, שהשמות שלהם מוזכרים בתלמוד הבבלי, זה לא אומר שהם היו מודעים לכל המסע ומתן שנמצא בירושלמי, על כן אנחנו סומכים על הבבלי יותר בירושלמי. ואף על פי שאמרו, במחשקים הושיבני כמתי עולם זה תלמוד בבלי, ופרש רש"י מפני שלא היו נוחים זה לזה ותלמודם ספק בידם, המאמר הזה הוא לרבי יוחנן. עכשיו יש בעיה,
זה בעיה שיש לכל ה... כשמסתכלים בחומר ההלכתי, יש מאמרים שסותרים זה את זה, אז בתלמוד הבבלי בעצמו נאמר שתלמודה של בבל הוא חשוך. ואמרו, במחשכים מושיבני כמתי העולם, זה תלמוד בבלי. ורש"י אומר, מפני שלא היו נוחים זה לזה, בגלל שהם היו תמיד מתנצחים. ותלמודם ספק בידם, כלומר, לעולם לא הצליחו להגיע למסקנה הלכתית. ויש בזה משהו, נכון, שהגישה של התלמוד הירושלמי היא בדרך כלל לברר את הספקות, ואת הגישה של התלמוד הבבלי זה להוסיף ספקות, אולי כך ואולי כך ואולי כך, ואז להגיע לאיזשהו גדר מסוים שהוא בעצם מאוד מאוד דחוק. אבל הרב שלוש תוחה את זה אומר, זה רק לדעת רבי יוחנן, אבל רבינה ורב אשי סילטו הכל אחר כך, סילטו מהמילה סולט, כלומר ניפו וניקו עד שהגיעו לסולט הנקייה. טוב, זה נושא שאני לא מסכים איתו בקטע הזה, בגלל מה שאנחנו יודעים היום, ואני מאמין שגם הרב שלוש, אם היה יודע היום את מה שנתגלה לחוקרי הספרות ההלכתית, איך פלטוי בן בבוי ניהל מסע תעמולה נגד התלמוד הירושלמי, הוא גם היה חוזר בו במה שהוא אמר פה. ומה שאמרו רבי זרע, צם 100 יום כאחד להשכח תלמוד בבלי, זה... רבי זרע המפורסם, שבעצם שמו הוא רבי זעירה, בבבל הוא נקרא רבי זעירה, אבל כשהוא עלה לארץ, העין, אם לא יכול לבטא את העין, זה קורא לו זרע, רבי זרע צם 100 יום כדי לשכוח את התלמוד הבבלי, הוא אומר, כבר נתנו הטעם שם, כי איך ידלה להתרדה, שדרך הבבלי ארוכה ועמוקה, ודרך הירושלמי קצרה וקלה, דאווירה דארץ ישראל מחכים. כלומר, הסיבה, ככה, שוב, זה מין תירוץ כזה, למה רבי זרע שעלה לארץ ישראל שם 100 יום בתפילה כדי לשכוח את התלמוד הבבלי, כדי שזה לא יבלבל אותו, כי הבבלי הוא מאוד ארוך ועמוק, אבל ירושלמי הוא מדבר בדרך קצרה וקלה, וגם אמרו רבה ורב יוסף הלכה כרבה, וכתב הליכות עולם, הטעם משום דרב יוסף סיני ורבה עוקר הרים. מה זה סיני ועוקר הרים? סיני זה אדם שמבוסס במקום אחד ובקי בכל ההלכות, ועוקר הרים זה אדם שמתפלפל ומקשה בכללים של היגיון, האנלוגיה, מידות שהתורה נדרשת בהם. אז הגמרא אומרת, רבה ורב יוסף הלכה כרבה, כי רבה הוא יותר בפולפל. וקשה, ובאוריות אמרו סיני עדיף, במסכת אוריות הגמרא שואלת, סיני ועוקר, ועוקר הרים יעדיף, אמרו סיני עדיף, ויש לומר, זה סיני עדיף משום שהכל צריכים למראה חיטיה, אבל עניין פסיקת הלכה, עוקר הרים עדיף שיורד לעומק ההלכה. כלומר, הרב שלוש אומר, מסביר את הדיון בגמרא, שיש פה שני עניינים, כששואלים מה יותר טוב להיות, כאילו מה יותר חשוב להיות, סיני, אדם שבקיא בכל המקורות, או עוקר הרים, אדם שיודע להקשות ממקור על מקור ולנתח אותם, שם אומרים, הבקי, הסיני עדיף. למה? הכל צריכים למראה חיטיה, כולם צריכים את הספק של החיטים, הוא נותן את הסחורה, אז כולם באים אליו. אבל הלכה לא כמותו, למרות שהוא יודע את כל המקורות, הלכה לא כמותו, אלא הלכה כמו אותו אדם שיודע להתפלפל, כיוון שיודע לא עומק ההלכה, ולכן הלכה כרבה לגבי רב יוסף. כן? חזרה רגע להשוואה בין הירושלמי והבבלי. כן. אתה לא חושב שבכל זאת יש משהו בטענה שהבבלי גם ארוך יותר ומשוכלל יותר מהירושלמי? חוץ מה... בנוסף לכל עניין התעלומה כן. אבל... כן. זה נכון, יותר קל ללמוד בבלי מאשר ללמוד ירושלמי. הבבלי מעריך יותר בדיון, אבל יש פה כמה נקודות. קודם כל, הבבלי מעריך יותר בדיון, זה דבר אחד תלוי בשני. בגלל שהיה מסע תעמולה נגד התלמוד הירושלמי, הפסיקו ללמוד אותו. בגלל שהפסיקו ללמוד אותו, לא פיתחו את המסע ומתן בצורה כל כך משוכללת, כמו בתלמוד הבבלי, וגם הטקסט השתבש, מכיוון שלא הייתה מסורת חיה של פירוש, לא ידעו את המילים, אז המילים לא נכתבו בכתיב הנכון, לא נכתבו בסדר הנכון, ואז זה הלך ונהיה יותר קשה, זה כאילו
כמו שאומרים, נבואה שמגשימה את עצמה, מה שקרה לירושלמים. כן. ובאמת היום, אומנם לא פוסקים לפי ירושלמי, אבל לדעתי צריך לעיין בירושלמי כשאפשר, ולראות מה הוא אומר על הסוגיות המקבילות. ועכשיו הוא מדבר על התלמוד, זה מה שקרה אחרי התלמוד. כללי ההלכות שנכתבו בתלמוד, אף על פי שרב לא השלים עימם, וגם רבה לא השלים עם כולם, נתקבלו על ידי כל ישראל עם חתימת התלמוד. כלומר, כל מה שנכתב בתלמוד ככלל הלכתי, התקבל על ידי כל ישראל. אבל כללי ההלכות שנכתבו אחר חתימת התלמוד, וכל מה שכתבו הגאונים וחכמי ישראל אחר התלמוד, אם נתבהר לבית דין השחרם שאין זה דרך המשפט הכתוב בגמרא, אפשר לחלוק עליהם. כלומר, כאן הרב שלוש הולך לפי הקו שתחם גם הרמב״ם, התלמוד זה הקו המפריד. כל מה שכתוב בתלמוד אתה חייב לציית לו, מבחינת כללי ההלכות, וכל מה שנכתב אחר כך אתה יכול לחלוק עליו. והוא מביא פה את הקדמת הרמב״ם, שכבר קראנו אותה, אבל אני אחזור על זה עוד פעם, כי הרמב״ם בעצם פה מחדש דבר גדול, הוא מכניס את זה מאוד מאוד בעדינות להקדמה שלו, הוא אומר ככה, אחר שחיבר רבשי הגמרא, נתפזרו ישראל בכל הארצות ונתמעט תלמוד תורה, ולא נכנסו ישראל ללמוד בישיבותיהם אלפים ורבבות כמו שהיו מקודם. זו תפיסה קצת נוסטלגית, כן? כי לא באמת בימי רבה שלא היו אלפים ורבבות שלומדים, היו כמה עשרות, תמיד היו כמה עשרות שהובילו את הלימוד, אלא מתקבצים היחידים, השרידים, אשר השם קורא בכל עיר ומדינה ועוסקים בתורה. וכל בדין שעמד אחר הגמרא וגזר או התקין או הנהיג לבני מדינתו או לבני מדינות רבות, לא פשטו מעשיו בכל ישראל. והיות בית דין של אותה מדינה יחידים, לפיכך אין קופים אנשי מדינה זו לנהוג כמנהג מדינה אחרת. בעצם הרמב״ם אומר את ההלכה הזאת, זה קביעה שלו. ואפשר להגיד שבעיקר הוא אומר אותה כנגד הגאונים. הרמב״ם בעצם כשהוא אומר את זה, הוא רוצה להשתחרר מעולם של הגאונים. כי הבתי דין שהיו אחרי הגמרא, רובם היו בבבל. ומה שהם פסקו והנהיגו זה לא היה רק לבני קהילתם, הם פסקו לכל העולם. אבל הוא אומר לא, הם פסקו רק לקהילה שלהם או לכמה קהילות, אבל לא פשטו מעשיהם בכל ישראל, לא היה להם סמכות גלובלית, ולפיכך אין קופים אנשי מדינה זו לנהוג כמנהג מדינה אחרת. הוא אומר לכל מדינה, כל יישוב יהודי יכול לנהוג בדרך העצמאית שלו, וכן אם למד אחד מהגאונים, ועכשיו נראה מה זה לדעתו גאונים, כן? אם אחד מהגאונים למד, עוברים לעמוד רש עין ה', שכשהדין כך הוא, ונתבהר לבית דין שעמד אחריו, שאין זה דרך המשפט הכתוב בגמרא, אין שומעים לראשון, אלא למי שהדעת נוטה לדבריו. בעצם הוא אומר, בדורות שאחרי הגמרא, יש מקום למחלוקת על מה נאמר בגמרא. כלומר, יכולים, הבית דין של הגאונים יכול להגיד, זה מה שנאמר בגמרא, אבל הרמב״ם יכול לבוא ולהגיד, אני חולק עליך, זה לא מה שנאמר, הוא מסביר את זה אחרת. וכל הדברים שבגמרא הבבלי, חייבים כל ישראל ללכת בהם וקופים כל עיר ומדינה, לנהוג בכל המנהגות שנהגו חכמי הגמרא, ולגזור גזירתם וללכת בתקנתם, הועיל, וכל אותם הדברים הסכימו עליהם כל ישראל. ואותם החכמים, כל חכמי ישראל ורובם, או רובם, והם ששמעו הקבלה מעיקרי התורה כולה דור אחר דור אחר משה רבנו, עד כאן לשונו. זה מה שהרמב״ם אומר. זאת אומרת, הרמב״ם בקיצור אומר, כל מה שנאמר בגמרא מחייב את כל הדורות הבאים, אבל אם הדורות הבאים לא מסכימים בפירוש מה שנאמר בגמרא, זכותם לחלוק. הדבר שהרמב״ם מוסיף, כשהוא אומר הגאונים, ושהוא אומר שעמדו גאונים בבבל, בשנער, באדום, בספרד, בצרפת, שבעצם התואר גאונים היה שמור רק לגאוני בבל. אבל הוא מרחיב את זה על כל החכמים שחיו אחרי התלמוד, ובעצם כולל גם את עצמו, ואז הוא נותן גם לעצמו סמכות לחלוק על הגאונים. ונראה מדבריו, שאף לאחר חתימת התלמוד, מדינה שהנהיגו ותקנו בתקנות ומנהגים, חייבת אותה מדינה באותן תקנות ומנהגים, כמו שחייבים כל ישראל, בתקנות ומנהגי התלמוד.
כלומר, אם הייתה הנהגה במדינה מסוימת, מנהג מסוים, או תקנה שהתקינו לאותה מדינה, כולם חייבים ללכת לפי המנהג הזה. אבל בדינים שנחלקו אחר חתימת התלמוד, אם לא מדובר בתקנה רשמית או מנהג רשמי, אלא במחלוקת בין הרבנים, כל דיין יכול לפסוק כמי שדעתו נוטה לדבריו. כמו שבדין בזמן המשנה, היה יכול לחלוק על בדין שלפניו בדינים, אפילו שאינו גדול ממנו בחכמה ובמניין מהראשון. כלומר, בתי דין יכולים לחלוק זה על זה, אפילו שהם לא גדולים זה מזה, ומה שכתב, משום שהתנאים והמוראים הם כל חכמי ישראל, והם ששמעו הקבלה בעיקרי התורה, דור אחר דור עד משה, כלומר, שאם יבואו אי פעם חכמים בעיניהם, ויבואו רוב חכמי ישראל שבדור, ויסכימו לגלות פנים בתורה שלא כהלכה, לא נשמע להם. זה מה שהרמב״ם כותב, זה הגדרה מאוד, כאילו ככה הוא מסביר את הרמב״ם, זה קצת, איך אומרים, בעייתי, כי הוא אומר, מה זה אם יבואו חכמים בעיניהם, ויהוו רוב חכמי ישראל שבדור? אם הם רוב חכמי ישראל שבדור, יש להם את הסמכות. אז לגלות פנים בתורה שלא כהלכה, כוונה ללכת נגד מה שחז"ל אמרו במשנה ובגמרא. ולמה לא נשמע להם? כי מה שקבלת חכמי התנאים והמוראים מחייבת אותנו, משום שהם היו רוב חכמי ישראל, ששמעו הקבלה איש מפי איש עד משה. וכאן גם יש מקום לשאול שאלה מאוד מאוד גדולה. האם אנחנו אומרים על כל דבר ודבר שנאמר בדברי חז"ל, שהם שמעו את הקבלה עד משה רבנו, או שכשברור לנו שלא הייתה להם קבלה בנושא, אז אפשר לחלוק עליהם. כמו לדוגמה, במקרים שהמדע סותר את ההלכה, בבירור, חז"ל סברו שכינים נוצרות מהאוויר, כן? מה שנקרא spontaneous regeneration. נולדים מעצמם, ואנחנו יודעים היום שזה לא כך. אז מה נגיד, הם קיבלו את זה תורה למשה מסיני? קשה להגיד כך, ודאי שמשה ידע את האמת, לכן צריך להגיד שהיה פה שבר במסירה, אבל נשאיר את זה בצד, כן? יש הרבה הרבה מקורות בגמרא ובמשנה שמראים שהיה שבר במסירה. הלכות נשתכחו, לא ידעו מה לעשות, הלכה זו נתעלמה וכו' וכו'. ועיין ראשי בסנהדרין, כן? ומה ראשי אומר? אפילו טעה בדרב ושמואל שפסקו מסברה שלהם, ולא אביה מתניתי נהל הסברה עד כאן לשונו. מה שראשי אומר שם, נפתח רגע את הגמרא הזאת, בסנהדרין, שם מדובר על החיוב של הדיין לשלם למתדיינים אם הוא עשה טעות. אם הוא עשה טעות בהלכה, כן? אז שנייה, אני אשתף מסך פה. כן? כתוב ככה, דן את הדין, זיקה את החייב, חייב את הזכאי, תימא את הטהור, תירא את הטמא, מה שעשה עשוי וישלם מביתו. כלומר, יש לפני כן כתוב דיני ממונות מחזירים. זאת אומרת, אם הדיין טעה, מחזירים את המשפט לבית דין ומתחילים את הדיון מחדש. אבל הגמרא מקשה, במקום אחר מצאנו, שאם הדיין זיקה את החייב או חייב את הזכאי, מה שעשה עשוי וישלם מביתו. גזר הדין סגור, אי אפשר להחזיר את הדין אחורה, וישלם מביתו. כלומר, לדוגמה, ראובן ושמעון באים לדין. ראובן אומר, שמעון חייב לי 100 דולר. שמעון מכחיש, הדיין אומר, ראובן צודק, שמעון צריך לשלם לו. כן? שמעון משלם לו, ואז מתברר שהדיין טעה, ששמעון לא היה צריך לשלם לראובן. אז לפי משנה אחת, מחזירים את ראובן ושמעון לבדין, לוקחים את הכסף מראובן ונותנים לשמעון ומתחילים את הדין מחדש. לפי המשנה הזאת, לפי הברייתא הזאת, מה ששמעון שילם לראובן שילם,
אי אפשר להוציא את הכסף מרובן, אבל הדיין צריך ללכת ולתת כסף לשמעון על זה שהוא גרם לו הפסד. אז אמר רב יוסף לקשיא, כאן במומחה, כאן בשאינו מומחה, כן? כלומר, במשנה אחת מדובר על אדם שהוא מומחה בדין, וכאן בשאינו מומחה. אז אם הוא לא מומחה, ובעלי הדין קיבלו אותו עליהם, הם לא יכולים להתלונן עם הוטעה, ידעתם שהוא לא מומחה. אבל אם הם לקחו דיין מומחה, ושיש לו את הרפיוטיישן הזה, את השם, שהוא יודע מה שהוא עושה, והוטעה, אז לכאורה הם יכולים לקבל ממנו פיצויים. אז הגמרא אומרת, והקטן, אם היה מומחה לבדין פטור מלשלם, כיצור דנים בכל מיני אפשרויות, ובסופו של דברים אפילו בדרב ושמואל, כן? אם הוא טעה בהלכה שבה נחלקו רב ושמואל, כן? זה נקרא כמו משנה, זה דבר פסוק. הוא היה צריך לדעת את זה, כן? אז מה שהרב שלוש אומר פה בדיון שלנו, כן? ש... איפה זה? כן? אפילו טעה בדרב ושמואל שפסקו בסברה שלהם ולא אביה מתניתין אלא סברה, אומר גם הסברה של המורים נחשבת כמו משנה, כמו משנה סדורה. אומר הנה גם התנאים לא היו כל דבריהם דברי קבלה, כי היו ביניהם מחלוקות, ובקבלה לא תיפול מחלוקת, כן? אם היה להם ברור שזה הלכה למשה מסיני, אז למה יש מחלוקת ביניהם? והיו ביניהם גם סברות, אז חייבים להגיד שלצל התנאים היו סברות משלהם. ונראה כוונתו שהמשנה כיוון שנחתמה וכדברי קבלה, אבל דברי רב ושמואל, כל זמן שלא נחתם התלמוד, דבריהם אינם אלא סברה, ואמר לו רבה שאין, משום שדברי רב ושמואל נתקבלו על ידי רב השב וחותם התלמוד, ואחר חתימת התלמוד שנתקבע כל ישראל, דברי רב ושמואל וכל הלכות וכללים הכתובים בתלמוד הם דברי קבלה. כלומר, אומר, בכל עוד שלא התלמוד לא נחתם, המהלך של רב ושמואל היה בגדר סברה, אני סובר כך, אתה סובר כך, אבל אחרי חתימת התלמוד זה נהיה קבוע משוריין כהלכה גמורה שאי אפשר לחלוק עליהם, וזה נחשב קבלה למשה מסיני. אז הוא אומר, הוא קורא לזה דברי קבלה, אבל אני חושב שאתם שמים לב שבדיון הזה של מה זה קבלה, הוא לא טוען שהם קיבלו את זה כהלכה למשה מסיני, אלא שאנחנו קיבלנו עלינו את הסמכות של מה שהם אמרו, כאילו זה הלכה למשה מסיני. כן? אוקיי. אני אדלג על הפסקה הבאה, שהוא נכנס לדרגות בתוך ה... הלכה הזאת כפלוני לגבי פלוני. אז הגענו לעוד מ"ז. בעמוד, זה עמוד רש עין וב, נכון? כן, עמוד רש עין וב בספר. והשאלה שלו היא כזאת, אם רשאי רב או קהל לקבל עליו לפסוק כפוסק אחד בכל אשר יאמר, ואבוא היום אל העיון, אם רשאים בני העיר לנהוג לעשות כל מעשיהם כאחד הפוסקים ככל אשר יאמר, הן להקל הן להחמיר, או שאינם רשאים, אלא בכל דין ושאלה ראוי לברר דעות הפוסקים בדבר וללכת אחר הרוב, ואם שווים הם ילכו בשל תורה אחר המחמיר ובשל סופרים אחר המקל. כלומר, השאלה שלו עכשיו היא לגבי הנהגה של עיר מסוימת, וזה מוביל אותנו בעיקרון, בסופו של דבר, לכיוון העיר צפת ולפסיקה של הרב יוסף קארו בצפת. השאלה האם בעיר אחת הקהל יכול לקבל על עצמו ללכת בכל הדברים לפי פוסק אחד, או שהם צריכים בכל דבר לשאול את השאלה מה ההלכה כאן, מה הדעות הפוסקים. זה בעצם גם נוגע בטענה של הרב עובדיה יוסף, שכל בני ארץ ישראל חייבים לקבל את הסמכות של השולחן ערוך של רבי יוסף קארו. אז הוא מצטט דווקא את רבי יוסף קארו בהפקת רוחל. הפקת רוחל לבירי היה מדאמרינן, הרוצה לעשות ככולהון וכחומריון לבית שמי עושה, ככולהון וכחומריון לבית הלל עושה. זה
מאמר בגמרא. הגמרא אומרת שאם אדם הולך לפי הקולות של בית שמאי והקולות של בית הלל, זאת רשעות. ואם הוא הולך לפי החומרות של בית שמאי והחומרות של בית הלל, הוא נקרא כסיל, כסיל בחושך הולך. אבל אם אדם רוצה ללכת לפי בית שמאי בכל דבריהם, לקולה ולחומרה, או כבי בית הלל, בכל דבריהם מותר לו. אז לפי זה נראה שאם בעיר מסוימת, כן, בעיר שלי נגיד, בפוטומק, מחליטים כולם ללכת לפי הרב אוזנר, ובסיריקיוז מחליטים כולם ללכת לפי הרב עובדיה יוסף, ובטורונטו מחליטים כולם ללכת לפי הרב אוירבך, כל אחד הזכות בידו, כן? אבל הרב שלוש אומר, לעניות דעתי נראה שברית הזו אינה הלכה, שהרי והרמה והראש לא הביאו בפסקיהם, הוא מסביר למה, כי יש שם סתירה בגמרא, כן? הוא אומר, אפשר, אני מדלג על הפירושים בברית, הוא אומר, אפשר משום שהיו להם אלפים ורבבות תלמידים, וכל כת עמדה על תעתה בתוקף, לכן אמרו, רוצה לעשות כבית שמאי עושה, כבית הלל עושה. כלומר, מתי אתה יכול לבחור כמו מי אתה רוצה ללכת, כשמדובר ברבנים שהיו להם אלפים ורבבות תלמידים, ואז אומרים, אם רוצה לעשות כבית שמאי עושה, כבית הלל עושה. אבל בשני תלמידי חכמים שחולקים לא אמרו, אם זה רק רב מול רב, אתה לא יכול להגיד אני רוצה ללכת כמו זה או כמו זה, אלא בשל תורה ננהג לחומרה ובשל סופרים נקל. אז מה, במביא ראי, אני מדלג לפסקה הבאה, רק רגע. אוקיי, אז הוא משאיר לפסקה הבאה. ראיתי בשוט רבי יהודה בן הראש, בנו של רבנו אשר, אחיו של רבנו יעקב בעל התורים, וזה לשונו. שמעתי שאתם אומרים, מפני שנתרבה המחלוקת בין פוסקי הדינים, ומורה ההוראות, זה אומר בכו וזה אומר בכו, שאתם מסכימים לפסוק ולהורות על פי ספרי הרמב״ם ז"ל, זולתי במה שחולק עליו אדוני אבי ז"ל, שיעשו כדבריו. כלומר, היו אנשים שאמרו, יש כל כך הרבה מחלוקות, אנחנו לא יודעים מה לעשות, אנחנו נלך לפי הרמב״ם, חוץ מאשר במקרה שהראש חולק עליו, נלך לפי הראש. אומר, ואני משבח לכם על שאתם מכבדים לאדוני אבי. כל הכבוד שאתם נותנים כבוד לאבא שלי, לראש, אמנם נפלתי על שאתם מכניסים ראשיכם בין הרים גדולים, בין הרמב״ם ובין הראב"ד ז"ל. כי הרמב״ם והראב"ד חולקים בהרבה מקומות, הראב"ד כותב את ההשגות, ורבים אשר השיבו על רבנו בחייו ואחריו, ואיך לא תראו מלהיות נכווים בגחלתן ועקיצתן, עקיצת עקרב, ולחישתן לחישת שרף. בעצם, הוא אומר, בזה שאתם בוחרים ללכת לפי רב פלוני, במקומות מסוים, לפי רב אלמוני, אתם כאילו נכנסים למחלוקת ביניהם, והם יכולים לכעוס עליכם. כמובן שהם נפטרו כבר, אבל כאילו השם עומד לימין החכמים. ועוד, אם תבטלו דעת רבי משה מפני דעת אדוני אבי ז"ל, כן? איך לא תבטלו דעתכם מפני דעתו? כי לפי מה שכתב בפסקיו, לא תוכלו לעשות הסכמה הזו. הוא אומר, אם אתם מוכנים לבטל לדעת הרמב״ם בגלל דעת רבנו אשר, אתם צריכים לבטל לדעתכם מפני דעת רבנו אשר, כי רבנו אשר כתב בפסקה, והוא מצטט את אבא שלו, ואיך שנחלקו שני גדולים בפסק הלכה, לא יאמר הדיין אפסוק כמו שארצה. כן, הדיין לא יכול להגיד, פלוני אומר ככה, פלוני אומר ככה, אני יכול לבחור את מי מהם שאני ארצה, אלא אם חכם גדול וגמר וסביר, אם הוא גמר הכוונה שיודע לפלפל וסביר שיודע להסביר, וידע להכריע כדברי אחד בראיות ברורות ונכוחות, הרשות בידו. ואפילו אם פסק גדול אחד, יכול לסתור דבריו בראיות ולחלוק עליו כאשר כתבתי למעלה, כל שכן אם יש לו סיוע מאחד מן החלוקים. ואילו ברכי הוא לא יוציא המון מספק עד כאן לשונו. אם הוא יכול להסביר מדוע הוא סובר כמו אחד מהפוסקים טוב, אבל הוא לא יכול לבחור אותו סתם ולהגיד זה נראה לי, אני רוצה ללכת לפי הפוסק הזה. אבל שימו לב שהמקרה שהרבנו יהודה בן הראש מביא זה לגבי דיני ממונות, והשאלה האם אני יכול להוציא ממון מאדם פלוני ולהעביר לאדם אחר על סמך הפסק שלי, זה לא
אולי לא נוגע לדיני איסור ויתר או כשרות או דברים כאלה. הנה כתב בהדיה, שבמקום שיש מחלוקת בין הפוסקים, אין רשות לאדם לפסוק מדעתו כאחד מהם בלי ראיות. הוא אדם לא יכול לבחור, כמו שאומרים pick and choose, לבחור ללכת לפי פוסק פלוני, אם הוא לא מוכיח שהפוסק הזה צודק. וכי תאמרו, מאחר שצדקו דבריו, ובלא, ברוב דבריו ובלא מחלוקת, לא נחוש למיעוט דבריו שנחלקו עליו, כי הכתוב אומר אחרי רבים להטות. רבי יהודה אומר, רבנו יהודה בן הראש אומר, היו כאלה שטענו, טוב, רוב הדברים של הראש מקובלים על כולם ללא מחלוקת. אז אם רוב הדברים שלו צודקים, גם כל הדברים שלו צודקים. אז אומר, זה אינו. שהפסוק אינו מדבר אלא בדין שנחלקו בו רבים ויחיד שנעשה כרבים. מתי הולכים אחר הרוב? כשהרבים נחלקו עם היחיד. אבל אם מי שמחבר ספר בעיני דינים ובעניין דיני והוראות, שאם רובו כדין אלך אחר כולו, חלילה וחס. אי אפשר להגיד אם רוב הספר צודק, מן הסתם כולו צודק. כן? שאין לך אדם, אפילו בזמן הזה שהלבבות אטומות, אם נפתחו קצת, אם נפתחו קצת בתלמוד ויחבר, נראה לי שכאילו חסר פה איזה, חסרה פה איזה מילה, שנייה, אומר, אין לך אדם, אם אדם יחבר היום חיבור על התלמוד, שלא יהיה רוב פסקיו כדין, ובמיעוטו שטעה, יש חורבן לעולם להטות משפטים וחוקים ולעבור על קריטות ומידות בדין. זה משפט מאוד מאוד חזק, מה שרבנו יהודה בן הראש אומר, אפילו החכם הגדול בדורנו, שיכתוב ספר על דיני התלמוד, רוב הסיכויים שהוא צדק רק ברוב הפסקים, אבל במיעוטם הוא טעה. ואי אפשר להגיד, טוב, נו, מיעוט של כמה טעויות, מה זה משנה? אומר, לא, במיעוט שטעה יש חורבן עולם, תמיד לפעמים זה יכול להיות דבר מאוד מאוד קריטי. וחלילה וחס לדבר בעד רבנו משה זל, אומר, אל תגיד שמה ש... כאילו הוא נזהר, הוא אומר, אני לא, בזה אני לא מדבר על הרמב״ם, כן? כי הוא אמת ותורתו אמת. אבל זה מה שהוא אומר, רבנו יהודה בן הראש. באמת מאחורי הקלעים מה הוא סבור? שגם הרמב״ם טעה. אין אדם שהוא לגמרי ניצול מטעות, כן? אבל כתבתי העניין הזה להראות שבעניין ספר שהתחבר בעניין הדינים, שאין להביא ראייה מרובו על מיעוטו. כן? ולדבריו אומר אין להקשות, אם כן איך רבי יוחנן והמוראים פסקו הלכות וקיבלנו דבריהם, שהם פסחו כדי שלא תשתכח תורה מישראל, כמה שנכתבו בתלמוד, חייבים אנו לקבלן. כמו שקיבלנו כל התקנות והגזרות שבתלמוד, משום שנתקבע כל ישראל. אז אומר, הרב שלוש אומר, אז רגע, אם אתה אומר שכולם יכולים לטעות, גם הרבי יוחנן והמוראים גם טעו. אז איך קיבלנו אותם בצורה מוחלטת? התירוץ הוא שהם פסחו כדי שלא תשתכח תורה מישראל, ולכן כל מה שנכתב בתלמוד אנחנו חייבים לקבל. יש פה כמה שהרב שלוש הולך כאילו בכיוון יותר מודרני ופרוגרסיבי בדבר הזה, אבל יש לו את המאבק הזה, זה מאבק של checks and balances. עד כמה אנחנו חייבים להישמע על הסמכות של מי שלפנינו, ומתי יש גמישות, ופה אומר, לכאורה, אנחנו לא יכולים להסתמך בצורה מוחלטת, על הפסקים של רבי יוחנן ורבי מוראים בתלמוד, כי אולי הם טעו, ואז הוא עונה, נכון, אולי הם טעו, אבל אנחנו קיבלנו את זה עלינו, כאילו קיבלנו על עצמנו את כל מה שהם פסקו, גם אם זה יהיה טעות, למטרה פוליטית או החברתית, שלא תשתכח תורה מישראל. ואף על פי שהרמב״ם גם כן כתב את חיבורו, כדי שלא תשתכח תורה מישראל, אז אם כן, יש מקום להגיד, אנחנו חייבים לשמוע על כל מה שאומר הרמב״ם, כי הוא עשה את זה שלא תשתכח תורה מישראל, הוא אומר,
ואיך הוא כתב, בזמן הזה תקפו הצרות ודחקה השעה את הכל, ועבדה חוכמת חכמנו, בינת הבנון נסתרה וכו'. מכל מקום, לא כל חיבורו נתקבל הלכה על כל ישראל. הרב שלוש אומר, הרמב״ם רצה להעמיד את התורה על תילה, אבל לא כולם קיבלו אותו. יש מקום לטעון היום, כן, לדעתי, שחכמי התלמוד הירושלמי לא קיבלו את התלמוד הבבלי. אז הוא לא התקבל בכל ישראל בעצם. הוא התקבל כמהלך פוליטי, ואפשר לחלוק עליו כשיש צורך. אבל אנחנו רואים איך הגישה המסורתית, אפילו אצל הרב שלוש, הגישה הזאת שולטת כאן. וכן כתב הריב"ל, שבדיני איסור והיתר, אין בני העיר יכולים לתקן ללכת אחר אחד הפוסקים. שדווקא בימיהם, שבכל עיר היה להם רב אחד שהיה מלמדם, כדאמרינן, בבל וכל פרוואה נהגו כרב, נהרדעה וכל פרוואה נהגו כשמואל. כל פרוואה הכוונה פרוורים, כמו שאנחנו אומרים היום, זה הסאברבס, זו מילה פרסית, שבבל ואגפיה נהגו כמו רב, נהרדעה ואגפיה נהגו כשמואל. כל עיר ועיר היו מחויבים בכבוד מלמדם. אבל בזמנים הללו, כל הפוסקים והרבנים אשר מהם אנו שותים הם רבותינו, ואנו מחויבים ללכת המחרה מחמיר ומתה רובה לכולה. ויש בידי כמה ראיות על זה, עוד לא כהרשב"א. כלומר, הריב"ל אומר ככה, כן? שבזמן התלמוד לכל עיר היה את הרב שלה, והיו חמכת לפיו, אבל היום כל הפוסקים והרבנים אשר מהם אנו שותים הם רבותינו. זה דבר שאולי הזכרתי בעבר, אחת הבעיות הרציניות של ההלכה היום. אני חוזר לפסוק של ובתה אל השופט אשר יהיה בימיהם. נכון? הגמרא אומרת, אין לך אלא שופט שבימיך. לכאורה הייתי צריך לשמוע רק לרב שאני מכיר היום, שהוא מכיר אותי ואת הקהילה שלי. אבל בגלל שיש לנו את הספרים של הפוסקים והרבנים שחיו קודם, הרב שלוש אומר, כל הפוסקים והרבנים הם רבותינו. אז יוצא שבכל פעם שאתה הולך לברר הלכה, אתה צריך לבדוק את כל הדעות של כל הפוסקים, וללכת או אחרי המחמיר או אחרי הרוב. אבל הרשב"א כתב, אם שניים פוסקים, זה אוסר וזה מתיר, הולכים אחר הגדול בחוכמה ובמניין, שנודע ויצא שמו בין להחמיר בין להקל. היו שניהם שווים בשל תורה אחר המחמיר ושסופרים אחר המקל. אבל אם היה רב אחד במקום ולמדם, הולכים אחר דרכיו. אז לרשב"א יש כללים אחרים, כמו שציינתי קודם, לגבי הגזרות והתקנות, אתם זוכרים שדיברנו עליהם, שיש מחלוקת מתי אפשר לחזור בכמה תקנות, מתי אי אפשר לחזור בכמה תקנות, שעצם זה שאנחנו לא יודעים מתי כן אפשר, מתי כן אפשר לבדת תקלה, מתי אי אפשר לבדת תקלה, תקנה, כן? מעצם זה אנחנו רואים שלא לא יהיו להם כללים ברורים בדבר הזה, כן? אז עכשיו אני אדלג לעמוד רש עין ת' לדף לעוד נון א', כי הוא מעריך פה בכל מיני מקורות, שבעזרת השם אני, כשאני אכתוב את המאמר אני אפרט אותם יותר. אני רוצה ללכת לראות דף רש עין ת'. אני עדיין מתמודד עם השינוי ל-Daylight Saving Time. זה לא פשוט. זה לא פשוט, it's from me of base. אני התעורכתי ב-4 בבוקר, לפני 4 בבוקר היום. אוקיי, מסקנה, אומר, זאת מצאנו שלדעת הרמב״ם והרי בן הראש והריב"ל והפרי חדש, אין קהל או רב רשאי לקבוע להם פוסק אחד לפסוק ככל אשר יאמר. מכל הראיות שהוא הביא עד כאן, הוא אומר, הקהילה לא רשאית להגיד, אנחנו הולכים בכל דבר לפי רב פלוני. גם הוכחתי מהגמרא בעירובים, שאם נקבעה הלכה על ידי רב המקום, יכול רב המקום שיבוא אחריו, אם יש לו ראיות, לשנות אותה הלכה, שאין לה דיין אלא מה שעיניו רואות. הדיין מתעסק במציאות שלפניו. וכן כתב הפרי חדש בפשיטות. ואף על פי שהתוספות והרמב״ם כתבו שדין מדינה שנהגה ותקנה תקנות כדין כל ישראל בתקנות ומנהגי התלמוד,
דווקא בגזירות שהן גדר וסייג, וכן בתקנות שהן לתיקון העולם או המקום. אבל במנהג שנהגו לפסוק כפוסק אחד נגד פוסקים אחרים, אין בזה לא סייג ולא תיקון. כלומר, קודם כל הוא אומר, בני המקום לא רשאים לבחור דווקא רב אחד, הם צריכים לברר את ההלכה לגופה. רב המקום יכול לשנות את ההלכה שפסק רב המקום שלפניו, ומה שהתוספות והרמב״ם כתבו, שהמדינה מחויבת בתקנות של אותה מדינה, זה רק לגבי תקנות ומנהגות, או תקנות ומנהגים, שהתקבלו באופן רשמי כתקנה, כגזרה, אבל לא כהלכה. אבל ללכת לפי פוסק, אם הם אמרו, אנחנו הולכים לפי הרב אוירבך, או הרב עובדיה יוסף, השולחן ערוך, והדור הבא אומר, אנחנו לא רוצים ללכת לפי, והם יכולים לשנות את זה. והנה זה פשוט, אני מדלג לפסקה הבאה, והנה זה פשוט, בכל העלמה מודו, כולם מודים, שהקהל חייב לשמוע לרב המקום, כן? זה, זה, זה דבר שכולם מודים, אבל חוץ מהקהל, הקהל לא מודה בזה תמיד, נכון? הרב שוקי, יש רב המקום, אבל הם לא שומעים, לא? אבל בודה, לפי ההלכה הם אמורים לשמוע, לא? כשמסכימים איתם מודים. בדיוק, בדיוק. ככל אשר יאמר, בין להקל בין להחמיר. כולם מודים שהקהל חייב לציין לרב המקום, ואז מה היא המחלוקת? שלדעת הרשב"א וסיעתו, רשאי גם הרב וראשי הקהל לקבל עליהם לנהוג כפוסק אחד מדין מרא דאתרא, ודעת רבנו יהודה בן הראש, אסור בהחלט לרב פוסק ההלכה לסמוך על פוסק אחד ככל אשר יאמר, אלא עליו לעיין בכל הלכה ולהעמיק בה ולפסוק כראות עיניו. כלומר, כולם מודים שהקהילה חייבת לשמוע לרב, לרב הקהילה, לרב המקום. שאלה למי רב הקהילה שומע? אז, לדעת הרשב"א, הרב הקהילה יכול להחליט ללכת לפי רב פלוני, לדעת ריבן הראש, לא, הוא חייב בעצמו לפסוק בכל הלכה. מה שקורה היום בקהילות, לפחות בקהילות האורתודוקסיות בארצות הברית, אולי גם בארץ זה ככה, שרב שמתקבל לרבנות קהילה, הוא לא פוסק. הוא, יש לו את הפוסקים שלו. אני ראיתי את הרעיונות לאחד מהבתי כנסת באזור שלנו, שאלו את הרב, מי הפוסק שלך? לא שאלו אותו איך אתה פוסק, אלא מי הפוסק שלך? ואז הוא אמר, בענייני מקוואות, רב פלוני, בענייני גיטין, רב פלוני, בענייני כשרות, רב פלוני. ואני שואל את עצמי, אז למה אתה רב הקהילה? אתה צריך לפסוק. אבל ככה הרב שוש מציג את המחלוקת פה. ומה שכתוב בגמרא, אי כקוליון וכחומרון לבית שמאי, אי כקוליון וחומרון כבית הלל, הוא בסתם אדם שאני יכול לפסוק. כשהגמרא אומרת, תבחר לך את הרב, שאתה הולך אחריו ותדבק בו, זה אם אתה לא יכול לפסוק. אבל אם אתה יודע לפסוק, רב גמיר וסביר, הוא פוסק לקהילתו, אדם שיודע איך ההלכה מתנהל והוא פוסק לקהילה שלו, אסור לו לפסוק כקוליון וכחומרון לחכם אחד. הוא לא יכול לבחור לעצמו אחד שהוא תמיד הולך לפיו, אלא בכל הלכה פוסק כסברת לחכם, שדעתו נוטה לה. כלומר, הוא צריך בכל הלכה והלכה לבדוק ולהוכיח בצורה מסודרת. לא? עכשיו אנחנו עוברים לאות נונדלת בעמוד רשפי א', כאן הוא מגיע לדיון בשיטת הבית יוסף, וזה גם על זה יצא הקצב של חכם עובדיה יוסף. דרכו של מרן, הבית יוסף, בפסיקת ההלכה ואיך נתקבלו הוראותיו. מרן בהקדמתו לבית יוסף כותב, הסכמתי בדעתי כי להיות שלושת עמודי ההוראה אשר בית ישראל נשען עליהם בהוראותיהם, הלוהם מהריף, הרמב״ם והראש, במקום ששניים מהם מסכימים לדעת אחת, נפסוק הלכה כמותם. כלומר, זה הכלל הפורסם של הבית יוסף. הוא לוקח את הריף, הרמב״ם והראש, כששניים מהם מסכימים, יש לו רוב מול מיעוט והוא הולך לפיהם. אם לא במקצת מקומות שרוב חכמי ישראל חוקים על הדעת, ולכן פשוט המנהג בהפך. אבל יש אקספשן, יש יוצא מן הכלל. מה הוא יוצא מן הכלל? אם רוב חכמי ישראל חוקים על המסקנה הזאת. כן, לדוגמה נגיד, הרמב״ם והראש אומרים שניהם להדליק 8 נרות, הראש אומר להדליק נר אחד, הולכים לפי הרמב״ם והראש אמרו 8, ואומרים 8 נרות. אבל אם כל ישראל נהגו נר אחד,
למרות שהגעתי למסקנה לפי הרוב, המסקנה שלי נדחית. הוא מקום שאחד משלושת העמודים הנזכרים לא גילה דעתו בדין ההוא, והשני העמודים הנשארים חוקים בדבר. מה יקרה? הוא אמר, אני הולך לפי רוב בין הריף הרמה מהראש, מה קורה אם אין לי רוב? ואחד מהחכמים האלה לא דיבר בכלל על הנושא. אז נשארו לי רק שניים, והשניים האלה חוקים, אז יש לי אחד מול אחד, אין לי רוב. אז הוא אומר, הנה הרמב"ן והרשב"א והר"ן והמורדכי הוסמג לפנינו, אלא דעת אשר יתור רובן, כן יפסוק הלכה. אז יש לו עוד כמה פוסקים שהוא מכניס למשוואה, ובמקום שלא גילה דעתו שום אחד משלושת העמודים הנ"ל, מעניין מה קורה, אם לא הרמב"ם ולא הר"י ולא הראש דנו בהלכה המסוימת הזאת, הוא אומר, אם נפסוק את דברי החיים המפורסמים שכתבו דעתן בדין ההוא, ואם בקצת ארצות נהגו איסור בקצת דברים, אף על פי שאנחנו נכריע בהפך, יחזיקו מנהגם, כי כבר קיבלו עליהם דברי החכם האוסר, ואסור להם לנהוג יותר כדאיתא בפסחים. הוא אומר, אם המסקנה שלי, רבי יוסף הקר אומר, אם המסקנה שלי הייתה לאסור בדבר מסוים, להקל בדבר מסוים, אבל יש כמה ארצות שנהגו להחמיר, שישארו במנהג המחמיר שלהם, אסור להם לשנות ולנהוג כדעתי. ולזה ניכנס בעזרת השם יותר בשבוע הבא, רק התחלנו את הנגיעה של הדיון שלו בדברי מרן, הבית יוסף. כן? Okay.